הולכים לעשות לכם עכשיו מדריך. טאק בום בום. חד משמעי. אוקיי, אז אנחנו מתחילים קודם כל עם כל הגוף שלי. לוקחים את האצבע ומסובבים. כל הגוף זז. אחרי כל הגוף שלי. שתי ידיים קדימה, אתם מתקדמים עם החזה ביחד קדימה. טאק בום בום. מה, את עושה את זה טוב, אמצע שמאלה, אמצע ימינה. טאק טאק בום בום. טאק בום בום. נכנס לי הקצב ככה. נכנס לי הקצב של הטאק בום בום. אחרי זה עוד פעם חוזרים על אותה תנועה כמו שלימדנו אתכם בהתחלה. במקום זה, עושים, נכנס לי הקצב שלה, טק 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 טק. כל אחד עושה את זה איך שהוא רוצה. בנים יכולים לעשות ככה, בנות ככה. בואו נעשה הכל מההתחלה. כל הגוף שלי, טק שמאלה, טק ימינה. נכנס לי הקצב של הטק בום בום. ואז שוב, טק בום בום, טק טק בום בום. נכנס לי הקצב של הטק טק טק טק. יש לכם מדריך טק בום בום.